תשבו על מצב שבו אתם זורקים כדור ישר לאוויר. האם אתם יכולים לחזות את התנועה של הכדור אחרי שהוא עוזב את היד שלכם? ברור, זה קל. הכדור ינוע למעלה עד שיגיע לתקרה הגבוהה ביותר, ואז הוא ירד חזרה למטה ונחת שוב ביד שלכם. ברור לכם שזה מה שיקרה, ואתם יודעים את זה מפני שהייתם עדים לאירועים כאלה הרבה מאוד פעמים. צפיתם בפיזיקה של תופעות יומיומיות כל חייכם. אבל נניח שנרצה לענות על שאלה שקשורה לפיזיקה של אטומים. כמו איך נראית התנועה של אלקטרון סביב גרעין של אטום מימן. האם נוכל לענות על השאלה הזו בהתבסס על ניסיון עם תופעות פיזיקליות יומיומיות? ברור שלא. למה? מפני שהפיזיקה ששולטת בהתנהגות של מערכת בקנה מידה כזה קטן, שונה מאוד מהפיזיקה של אובייקטים אקרוסקופיים שאתם רואים סביבכם כל הזמן. העולם היומיומי שאתם מכירים, מתנהג לפי חוקים של מכניקה קלאסית. אבל מערכות בקנה מידה של אטומים מתנהגות לפי חוקים של מכניקת הקוונטים. מסתבר שהעולם הקוונטי הזה הוא מקום מאוד משונה. המחשה של המסתוריות הקוונטית היא הניסוי המחשבתי הידוע. החתול של שרדינגר, פיזיקאי שלא ממש אוהב חתולים, שם חתול בקופסה יחד עם פצצה שיש לה 50% סיכוי להתפוצץ אחרי שהמכסה נסגר, עד שפותחים את המכסה. אי אפשר לדעת אם הפצצה התפוצצה או לא, ולכן אי אפשר לדעת אם החתול חי או מת. בפיזיקה קוונטית נוכל להגיד שלפני התצפית שלנו, החתול היה במצב של סופרפוזיציה, הוא לא היה חי או מת, אלא שילוב של שתי אפשרויות. עם סיכוי של 50% לכל אחת מהן. אותו הדבר קורה למערכות פיזיקליות בקנה מידה קוונטי, כמו אלקטרון שמקיף אטום מימן. האלקטרון לא באמת מקיף את האטום. הוא נמצא בכל מקום בחלל באותו רגע, עם הסתברות גבוהה יותר להיות במקומות מסוימים מאחרים. ורק אחרי שמדדנו את המיקום שלו, אנחנו יכולים להצביע על מיקומו באותו רגע. בדיוק כמו שלא ידענו אם החתול חי או מת עד שפתחנו את הקופסה. זה מביא אותנו לתופעה המוזרה והיפה, הנקראת שזירה קוונטית. נניח שבמקום חתול אחד בקופסה, יש לנו שני חתולים בשתי קופסאות שונות. אם נחזור על ניסוי החתול של שרדינגר עם זוג החתולים הזה, התוצאה של הניסוי יכולה להיות אחת מארבע אפשרויות. או ששני החתולים חיים, או ששניהם מתים, או שאחד יהיה חי והשני מת, או להפך. המערכת של שני החתולים שוב נמצאת במצב של סופרפוזיציה, שלכל תוצאה יש סיכוי של 25% במקום 50%. אבל הדבר המגניב הוא שהמכניקה הקוונטית אומרת לנו שאפשר למחוק את התוצאות של שני החתולים החיים ושני החתולים המתים ממצב הסופרפוזיציה. במילים אחרות, יכולה להיות מערכת של שני חתולים כך שהתוצאה תמיד תהיה חתול אחד חי וחתול שני מת. המונח הטכני למצב זה הוא שמצב החתולים הוא שזור. יש משהו באמת מדהים בנוגע לשזירה קוונטית. אם אתם מכינים את המערכת של שני החתולים בקופסאות במצב השזור, ואז מזיזים את הקופסאות לקצוות שונים של היקום, התוצאה של הניסוי תמיד תהיה זהה. חתול אחד תמיד יהיה חי והשני תמיד ימות. למרות שלא נקבע איזה חתול יחיה ואיזה ימות, לפני שנמדוד את התוצאה. איך זה אפשרי? איך יכול להיות שהמצב של חתולים בצדדים שונים של היקום יכול להיות קשור כך? הם רחוקים מדי כדי לתקשר אחד עם השני בזמן, אז איך תמיד יש קשר בין שתי הפצצות, שאחת מתפוצצת ואחת לא? אתם אולי חושבים זה רק קשקוש תאורטי. כזה דבר לא יכול לקרות בעולם האמיתי. אבל מסתבר ששזירה קוונטית אומתה בניסויי מעבדה עם תנאים של העולם האמיתי. שני חלקיקים תת-אטומיים שזורים במצב סופרפוזיציה, שבו אם חלקיק אחד מסתובב לכיוון אחד, אז השני חייב להסתובב לכיוון אחר. הם יפעלו בצורה זו אפילו שאין דרך להעברת מידע מחלקיק אחד לחלקיק השני, שינחה אותו לאיזה כיוון להסתובב כדי לציית לחוקי השזירה. לכן לא מפתיע ששזירה היא הבסיס של מדע המידע הקוונטי. תחום מתפתח החוקר איך להשתמש בחוקים של העולם הקוונטי המשונה בעולם המקרוסקופי שלנו, כמו בקריפטוגרפיה קוונטית, כדי שמרגלים יוכלו לשלוח הודעות מוצפנות אחד לשני, או מחשוב קוונטי לפיצוח קודים סודיים. פיזיקה יומיומית אולי מתחילה להיראות קצת יותר כמו העולם הקוונטי המשונה. טלפורטציה קוונטית אולי אפילו תתפתח מאוד, שיום אחד החתול שלכם יברח לגלקסיה בטוחה יותר, שבה אין פיזיקאים וקופסאות. TED-Edge שואפים להביא תוכן לימודי בחינם, באיכות גבוהה לאנשים רבים ובשפות רבות ככל האפשר. תרומתכם לפטריון שלנו תסייע לתמוך בשליחותנו שהיא ללא מטרות רווח. ואל תשכחו להירשם לערוץ זה.